למה פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא איך יכול האדם להתמודד עם געגועים שיש לו לאיזה דבר, עם פרידה רגשית. ואני אסביר את העניין. העניין הוא, השאלה היא די פשוטה. בן אדם בחיים יש לו הרבה סוגים של מערכות יחסים. כל שני דברים שנמצאים בקשר הזה עם זה, יש ביניהם בעצם סוג של מערכת יחסים. והמערכות יחסים האלה הרבה פעמים הם יוצרות תלות רגשית. לדוגמה, האדם נמצא עם איזה בן או בת זוג, ואחר כך נגיד מסיבה כזו או אחרת יש ביניהם איזה פרידה. האדם לדוגמה נמצא מגדל ילדים, ופתאום הוא נפרד מהילד שלו, כי הילד שלו נגיד מת או קרה לו איזה דבר. או לדוגמה, האדם נגיד היה רגיל לעשות איזה משהו, ואז פתאום קרה לאדם איזה אסון, ואדם כבר לא יכול יותר לעשות את הדבר הזה. וכיוצא בזה דוגמאות שונות. והרבה פעמים יש בעצם סוג של תלות רגשית בין האדם לבין הדבר. ואחרי שהאדם לוקחים לו את הדבר, אז בעצם הוא חווה סוג של געגוע, סוג של נוסטלגיה, סוג של התרפקות, והוא מתגעגע לאותו דבר שקרה לו בעבר. והשאלה נשאלת היא, והגעגועים האלה הרבה פעמים הם ממש מאמללים את האדם, כי האדם במקום ליהנות מהחיים, הוא כל הזמן שקוע בזיכרונות של העבר, הוא כל הזמן מתרפק על העבר, הוא רוצה לחזור אל העבר. והשאלה נשאלת, איך מתמודדים עם זיכרונות מהעבר ומה עושים איתם? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ברגע שאדם צריך להתמודד עם איזה בעיה, הוא צריך לנסות לגלות את שורש הבעיה. ומה זאת אומרת לגלות את שורש הבעיה? פירושו להבין את הבעיה. קודם כל תבין את הבעיה. כל זמן שלא הבנת את הבעיה, לא תצליח לפתור אותה. וברגע שיש לאדם געגועים למשהו מהעבר, הוא צריך לנסות להבין את הבעיה. מה זאת אומרת לנסות להבין את הבעיה? הוא מבין את הבעיה, הוא מבין שהוא מתגעגע למשהו מהעבר. אבל זה לא נקרא להבין את הבעיה. להבין את הבעיה פירושו, האדם צריך לשאול את עצמו, למה אני מתגעגע לאותו דבר מהעבר? מה הסיבה שבגללה אני מתגעגע לאותו אדם אהוב שמת לי? מה הסיבה שאני מתגעגע לאותו אחד שנפרדתי ממנו? מה הסיבה שבגללה אני מתגעגע למה שקרה אתמול? מה הסיבה? ואם האדם ישאל את עצמו מה הסיבה והתבונן היטב, הוא יראה שמשהו באמת מתגעגע אליו זה לא למה שקרה אתמול, כי מה שקרה אתמול כבר איננו. מה שאתה באמת מתגעגע זה לתחושה הטובה שהייתה לך אתמול. זאת אומרת, הילד שלך שמת לך ואתה מתגעגע לה, ואתה בכלל לא מתגעגע לילד שלך. אתה מתגעגע לתחושה הטובה שהילד שלך שהיה חי הוא נתן לך. כאשר אתה נפרדת ממישהו ואתה מתגעגע אליו, אתה לא מתגעגע לאותו אדם. אתה מתגעגע לתחושה הטובה שהייתה לך איתו. וכנה לגבי כל דבר ודבר. דוגמה, בן אדם היה בן אדם בריא, ופתאום הוא נהיה חולה, יושב על כיסא גלגלים, או פתאום הוא התעבר, או פתאום הוא קרא לו איזה אסון, והוא מתגעגע לימים הקודמים שהוא היה יכול לעשות דברים. למה אתה מתגעגע אליהם? מה אכפת לך מה שהיה אתמול? לא, אתה מתגעגע לתחושה הטובה שהייתה לך אז. ולמה אתה מתגעגע לאותה תחושה טובה שהייתה לך אז? מה הסיבה שאתה מתגעגע לאותה תחושה טובה שהייתה לך אז? כי עכשיו אתה רוצה להרגיש את אותה תחושה טובה. זאת אומרת, הגעגועים של האדם לכל מיני זיכרונות עבר נוסטלגיים הם בעצם ביטוי לכך שברגע הזה האדם רוצה לחוות את אותה תחושת טוב שהייתה לו בעבר. ואחרי שהאדם בעצם מבין שהדברים שהוא מתגעגע אליהם הם רק ביטוי של הרצון שלו ברגע הזה לחוות את תחושת הטוב שהייתה לו בעבר, והם לגמרי לא קשורים למה שהיה בעבר, אלא הם רק ביטוי של הרצון שלו כרגע להרגיש את אותו תחושה טוב שהייתה בעבר, אז ממילא השאלה נשאלתי זה לא, אז ממילא שאלתי זה לא איך מחזירים את הגלגל אחורה, ולא איך חוזרים לעבר, ולא איך מתמודדים בזיכרונות העבר. השאלה הנשאלת בעצם זה איך עכשיו מתמודדים עם הרצון שלך כרגע להרגיש את אותו תחושה טוב שהרגשת בעבר. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ברגע שבנה מבין שבעצם כל הגעגועים שלו לעבר הם ביטוי לכך שכרגע הוא לא מספיק שמח, והוא כרגע רוצה לחוות את ההנאה שהייתה לו בעבר, את אותו תחושה של הרמוניה, אותו תחושה של יופי, ממילא זה אומר שהפתרון האמיתי והיחיד לכך הוא על ידי שהאדם יגלה את הדרך שברגע הזה הוא יחווה את אותו טוב שהיה לו בעבר. זאת אומרת, האדם צריך לנסות לגלות מה הוא, איך כרגע ברגע הזה אני מצליח להרגיש את אותו רמת טוב כמו שהרגשתי בעבר. ואני אתן פה איזה נקודה למחשבה. בכל פרידה יש דבר טוב. וכשרע לבן אדם אחרי פרידה כלשהי, פרידה מתלות רגשית כלשהי, יש בזה דבר טוב שחבל על הזמן, דבר טוב ביותר. מה טוב בכך שרע לאדם
אחרי שהוא נפרד מאיזה דבר שהוא מאוד אוהב אותו, מה טוב בכך? שזה בעצם מלמד את האדם שני דברים. אחד, זה מלמד אותו כמה טוב אפשר להרגיש. זאת אומרת, אותה מערכת זוגית, אותה מערכת רגשית שהייתה לאדם עם אותו דבר, מלמדת את האדם כמה טוב, כמה רף רגשי של טוב הוא יכול לחוות בחיים, כדי שאצל האדם יעלה הרף, שהאדם בעצם ישאף להרגיש יותר טוב. אבל דבר שני שהאדם לומד, כאשר הוא נפרד ורע לו וכואב לו וכו' וכו', הדבר השני שהוא לומד מכך, זה שבעצם הטוב שלו היה תלוי בדבר, והוא לא נבע מתוך האדם עצמו. זאת אומרת, הוא היה תלוי בסיבות כלשהן, והוא לא היה מספיק יציב. העניין הוא די פשוט. בכל פעם שהאדם מרגיש געגוע לאיזה דבר שקרה לו בעבר, איזה עניין של נוסטלגיה, הוא מתרפק, הוא מתגעגע לאיזה משהו שקרה, משהו צריך לעשות זה פשוט קודם כל להבין את האמת, להבין שמשהו באמת מחפש זה לא את אותו אחד שהוא נפרד ממנו. זה שמת לך הילד שלך, אמא שלך, אבא שלך, סבתא שלך, לא משנה, זה שכל העולם נחרב ונשארת לבד, זה לא הבעיה. הבעיה היא שאתה מתגעגע לאותה תחושה שהייתה לך בעבר. ועליך לדעת שאתה מסכן מאוד גדול בכך שאותה תחושה של טוב תלויה במה שקרה בעבר. זאת אומרת, זה שהרגשת טוב בעבר זה טוב. אבל זה לא מספיק טוב שהטוב שלך היה תלוי בכל מיני סיבות כאלה ואחרות. כי האדם צריך לנסות לגלות את הטוב שיש בתוכו ולחוות את כל הדברים הכי טובים בעולם בלי שהם יהיו תלויים בשום דבר בעולם. כי אם האדם נהנה להיות עם הילדים שלו, נהנה להיות עם בן או בת זוג, נהנה לעשות איזה משהו וטוב לו מאוד, אבל האדם טוב לו רק כי הוא כרגע עם הבת זוג, כי הילדים שלו ככה וככה וכו' וכו', האדם הזה הוא מסכן ואומלל. למה הוא מסכן ואומלל? כי הטוב שלו תלוי בדברים חיצוניים. כאשר האדם, הטוב שלו תלוי בדברים חיצוניים, הוא מסכן, הוא אדם מסכן ואומלל. כי הוא תלוי בדברים, זה כמו שיש לו אזיקים על הידיים, שכמו כלב שיש לו אוכל, אבל הוא לא יכול לברוח מהאוכל. למה? כי הוא קשור בשרשרת. והעניין הוא די פשוט, הדרך היחידה של האדם לא להיות תלוי בשום דבר, היא על ידי שהאדם מצליח למצוא את אותה עוצמת אהבה, את אותה עוצמה רגשית, למצוא בתוכו ולנסות לחוות את אותם עוצמות רגשיות כלפי כל דבר שקם במציאות, בלי תלות בשום דבר חיצוני. זאת אומרת, אדם צריך לנסות להגיע למצב כזה שבו את כל התחושות הכי יפות בעולם הוא ירגיש אותם, לא שהוא לא יתלוי, לא שהוא לא ייהנה מהחיים. האדם צריך ליהנות מהחיים, אבל ליהנות מהחיים באמת. מה זאת אומרת ליהנות מהחיים? באמת ליהנות בלי שההנאה תהיה תלויה בשום דבר. כי אם ההנאה תלויה במשהו, אתה תמיד תחווה בתוכך פחד לאבד את הדבר. לדוגמה, בן אדם יושב עם הילדים שלו, מאוד נהנה מהם, מאוד נחמד לו לראות אותם, אבל בתוך הוא מפחד. ואם יקרה להם משהו רע, ואם אני פתאום יאבד אותם, ואם יקרה איזה משהו שיגרום לי לאבד את הטוב הזה, ואם פתאום יקרה איזה אסון, ואם פתאום יקרה איזה משהו, והאדם הזה הוא מסכן. למה הוא מסכן? כי הוא לא באמת יכול ליהנות. מה שפוגם בהנאה של כל האנשים בעולם, מה הסיבה שאנשים תמיד רוצים יותר טוב? כי הם לא מספיק נהנים ממה שיש להם. ולמה הם לא מספיק נהנים ממה שיש להם? כי הם תמיד מפחדים לאבד את מה שיש להם. כי הטוב של האדם תלוי בדבר. והאדם צריך לנסות להתבונן על המציאות ולנסות להבין אותה. ועל ידי הבנת המציאות, האדם מגיע למצב כזה שבו את כל התחושות הכי טובות בעולם, ואפילו הרבה יותר טוב מהם, כי התחושות הטובות האלה הן לא מספיק טובות, יש תחושות הרבה יותר טובות, את כל התחושות הטובות האדם חווה מהפנימיות שלו כלפי כל המציאות, בלי תלות בשום מקום ובשום זמן ובשום צורה של המציאות ובשום מצב. האדם תמיד מרגיש טוב בכל מקרה, והאדם אוהב את הדבר הרע ביותר בעולם יותר מאשר האדם הרגיל אוהב את הדבר הטוב ביותר בעולם. זאת אומרת, אהבה יותר גדולה מהאהבה של הדבר הטוב ביותר בעולם, אהבה שהיא עוד לפני הטוב והרע. אהבת המציאות ממקום שהוא לפני טוב ורע, שאין בו עדיין טוב ורע, ממקום שהוא עוד הרבה לפני, החלה מוחלטת עוד לפני הטוב ביותר ולפני הרע ביותר, משהו שנמצא עוד הרבה לפני כן. ואז האדם בעצם נהנה באמת. ונסכם, הדרך של האדם להתמודד עם זיכרונות מהעבר ועם התרפקות על דברים מהעבר, זה לדי שהוא יצליח להשיג בהווה את אותה הנאה שהייתה לו בעבר. ואיך הוא ישיג בהווה את אותה הנאה שהייתה לו בעבר? לא על ידי שהוא ימצא תחליף, כי תחליף זה לא פתר שום בעיה. אתה בעצם החלפת בעיה אחת לבעיה חדשה, כי גם את התחליף יכולים לקחת לך מחר. איך ימצא את אותו הנאה, את אותו אהבה? על ידי
שהוא יבין את המציאות בשלמות ויגרום לטוב לנבע מתוכו, ועל ידי שהטוב נובע בתוכו, אז ורק אז הוא ייהנה באמת בלי פחד לאבד את מה שיש לו, ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה שאינה תלויה בדבר.